יכול עלייך, מי יכול עלייך? כמה כוח יש בך, אל תשברי עדיין. ככה בעינייך משתקף אליי, מה שאת עוברת סוגרת במאיים. אל תפחדי לספר לי מה שאת עוברת, אני צריך לדעת, את לא מדברת. אין לי רגע שקט, זה מכביד עליי. מה יושב עלייך, מה סוגר עלייך? עמוק בתוך הבית, אמצעים פתוחים עדיין. מחכה לבית, לא אחת שבועיים. אני לא זז מטר, רק את מול העיניים. אל תפחדי לספר לי מה שאת עוברת, אני צריך לדעת, את לא מדברת. אין לי רגע שקט, זה מכביד עליי. מה יושב עלייך, מה סוגר עלייך? עמוק בתוך הבית, אמצעים פתוחים עדיין. מחכה לבית, לא אחת שבועיים. אני לא זז מטר, רק את מול העיניים. אל תפחדי לספר לי מה שאת עוברת, אני צריך לדעת, את לא מדברת. אין לי רגע שקט וזה מכביד עליי. תמיד זוכר שהייתי ילד והרגשתי רע שהכל קורס עליי. רק את היית ניגשת, אף פעם לא עוזבת, אני לפני כולם, ברוב הזמן גם לפניי. מילי להיות נשאר לכאבייך, להוריד ממך מספיק יושב עלייך. מי יכול עלייך? תגידי מי יכול עלייך? זהו הדבר היחיד. מי יכול עלייך? שאותו הוא מכיר את הדבר. מי יכול עלייך? כמה כוח יש לך? אתה לא קיים בך. אל תשברי עדיין. מי יכול?